לא זולים. אתה יודע מה הוא הביא לי היום? אתה יודע מה הוא הביא לי היום? מכשיר שיעזור לי למצוא חניה בתל אביב. אפליקציה, יותר נכון. זה רק אפליקציה בשלב הזה? מכשירים אחרי הרפורמה, אוקיי. חכי. אז הבטחתי לך ואני אקיים. אתם כרגע זוכים לראות אפליקציה שהיא חודש וחצי לפני שבכלל הושקע. מדובר באפליקציה שנקראת פארקו, גם להוריד אותה היה קצת סיפור. מדובר באפליקציה שזכתה בתחרות שגוגל קיימה בארץ לאחרונה, תחרות שנקראת ישראלי מובייל צ'אלנג', שגם מוטורולה וכל מיני חברות השתתפו בה ונתנו חסות. מדובר באפליקציה שזכתה. למה היא זכתה? כי היא משלבת הרבה מאוד אלמנטים שנשמעים מאוד מוצלחים. היום קיימתי שיחה עם מי שיזם את האפליקציה הזו. מדובר באפליקציה שבעצם מזהה מתי אתם יוצאים מהרכב, חוזרים אליו, ואתם בעצם משתפים את מיקום החנייה שלכם. כלומר, בערים מרכזיות, ירושלים, תל אביב, במקרה שלך ירושלים, שאין חנייה, ואת רוצה לחזור לרכב... במקרה שלה זה תל אביב. לא, במקרה שלי זה גם ירושלים וגם בתל אביב. גם וגם. הערים הבעייתיות, כמובן זה מתחיל בארץ, יכול לזלוג בקלות לחו"ל. תראה לנו, אתה יכול להראות לנו איך מפעילים? תראו, שימו לב, בכוונה הבאתי שני מכשירים, כי מכשיר אחד אמור לשתף את מיקום החניה, מכשיר שני אמור לראות איפה זה ממוקם. נגיד שאני עכשיו חוזר עם האייפון שלי, או כל מכשיר אחר, לרכב, המכשיר אוטומטית יודע לזהות שאני בדרכי לרכב. זה השלב הראשון. השלב השני זה אותו בן אדם שמחפש חנייה, מזהה את מיקומכם ויכול ליצור אתכם קשר. עכשיו, כל העניין הזה הוא עניין של כך ותן. מה זאת אומרת? אני רוצה לקבל ממך חנייה, אני בעצם קונה אותה ממך. יש לי מין קרדיט כזה שיש לי באפליקציה. אני יכול לתת לך מטבעות מדומים סוג של מטבעות מדומים, ובתמורה את נותנת לי את החנייה. עכשיו, יש פה עוד כל מיני אלמנטים מתוחכמים, כל החיישנים של המכשיר, שיודעים לזהות מתי את יוצאת, נכנסת. רגע, אז אני בעצם... מה קורה אגב אם את סתם שכחת משהו באוטו ואת חוזרת? לא, אני חושבת על המניפולציות שהתל אביבים כבר יעשו על הדבר הזה, אבל מה קורה? אז כל מי שמחובר לאפליקציה הזו בעצם יודע כל נהג ונהג בתל אביב, אתה נכנס לחניה, יוצא לחניה? לא, ממש לא. היא מתוחכמת מאוד. א', כשאת נרשמת, את שמה את סוג הרכב שלך. עניין הכך ותן הזה, את יכולה לראות את אותה חניה שמתפנית רק אם את בעצמך משתפת חניות. כלומר, זו רשת חברתית לכל דבר. רק אם תתני, תקבלי, ולא... בוא נמשיך הלאה. לחלוטין. אוקיי. הדבר הבא שרציתי לדבר.